כולנו שונים, וזה נפלא. יש לנו תכונות שקל לראות. גובה, סגנון שיער, מין וצבע עיניים. ויש לנו תכונות אחרות שקשה לנו לראות. מאכל שאהוב עלינו, פחדים, הכישורים המיוחדים שלנו. גם הדרך שבה אנחנו רואים את העולם היא שונה. לדוגמה, מה אתם רואים בציור הזה? רוב האנשים רואים ברווז, ויש כאלה שרואים ארנב. בכל מקרה, ראיתם נכון. זהו רק תרגיל שנועד להמחיש שכל מוח פועל בצורה שונה. המוח הוא המחשב של הגוף. אצל כל אחד הוא עובד אחרת. הוא שולט בדרך בה אנחנו לומדים, ולכן כל אחד מאיתנו טוב בדברים שונים. הוא שולט ברגשות שלנו, ולכן אנחנו חווים רגשות באופן שונה זה מזה. בנוסף, הוא שולט על איך אנחנו מתקשרים. גם אנשים עם אוטיזם מפתחים התנהגויות שעוזרות להם להתמודד עם רגעים לא נוחים. פעולות אלו עלולות להתאפס בעינינו כמוזרות. אבל זו הדרך שלהם להירגע, וכשזה קורה, זה אומר שקשה להם. הדבר המתחשב שאפשר לעשות באותו הרגע כדי לא להכביד עליהם, זה פשוט לא לעשות מזה עניין גדול, ובטח שלא לצחוק עליהם חלילה. אנשים עם אוטיזם זקוקים לחברים שמוכנים להקדיש זמן כדי להכיר אותם. עם תקשורת טובה והרבה סבלנות, לכולם יהיה טוב יותר. אנשים עם אוטיזם הם לא חולים או מקולקלים. הם פשוט רואים את העולם מנקודת מבט שונה וייחודית, ועם מעט תמיכה מחבריהם, הם יכולים לחלוק את תפיסתם הייחודית איתנו. אוטיזם יכול לגרום לדברים נפלאים לקרות.